אני מדבר בעמוד שלי הרבה על איך זה לחיות עם הפרעת קשב, ויש אנשים שחיים בלי הפרעת קשב שלא באמת מבינים איך זה לחיות עם ADHD. אז אני אנסה להסביר בסרטון הזה את הדבר המאוד מסובך ומורכב הזה, כי המחשבה היא שזה הפרעה של ריכוז. שים לב מה אני אעשה עכשיו משהו, אז קשה לי להתרכז בפעולה שעשיתי. אבל האמת היא שמדובר פה פשוט בתפקוד נוירולוגי שונה. השם הפרעת קשב וריכוז לא עושה חסד האדם הראשון להפך, זה לקח יוצר קפה הטעיה. ואמר, עכשיו אני אהפוך אותו, ויש לי פה קפה שהוא פשוט הפוך. זו הפרעה נוירו-התפתחותית שמשפיעה על מיליוני אנשים בכל העולם. מה שקורה זה שהמוח שלנו מגיב באופן שונה לגירויים סביבתיים. אבל האמת היא שיש לזה שורש נוירולוגי הרבה יותר עמוק. כלומר, המוח שלנו מחולק לחלקים שפשוט עובדים אחרת. האזורים אצלנו במוח שאחראים על עיבוד מידע, על זיכרון עבודה, על פוקוס, על ויסות עצמי, פשוט פועלים פחות טוב. עכשיו, יש גם את המיסקונספציה שמדובר פה רק צריך לפתוח גלריה ולקרוא לה קוקו. אני רגע חייב להיכנס למחקר עומק ברמה של נאס"א יהיו גאים בי כדי לדעת האם יש גלידה בשם קוקואה, איך מכינים גלידה, איך מייצרים אותה, מה העלות של הדבר הזה. אולי נוכל להתפתח מהעבודה שלי ולפתוח גלידריה? אני מיליונר, תסלחו הרבה, לא תמיד קל להבין אותם כלפי חוץ. אני לא מצפה ממישהו שאין לו ADHD שיבין מה בעמק המומינים. הייתה שמועה על הילדה הזאת שהייתה כל כך מאוכזבת מהסוף של המומינים, שהיא כאילו את עצמה. זה באמת נכון שזה מיתוס. כל דבר שאני חווה עובר דרך הפרעת הקשב שלי. כלומר, זה איזושהי תחנה במוח שאתה לא יכול להתעלם ממנה. כן, צריך סבלנות, לפעמים צריך עזרה מקצועית. אז אני מקווה שקצת הצלחתי להסביר יותר על איך הפרעת קשב מרגישה. ואני מזמין אתכם לעקוב אחריי כדי ללמוד עוד על התמודדות עם ADHD.